רדיו. מה? בוא רגע. מה? תגרור לפה שרפרף ובוא. תגיד, אורי, למה אתה בא דווקא בין 4 ל-6? מה... למה אנחנו מצלמים פה עכשיו בנמל. כן. תמונות יפויות 2. כן. תציג אותי רדיו לאלה ששומעים את הרדיו. טוב, נמצא פה אורי גבריאל, שחקן ובימאי. תמונות יפויות 2. תמונות יפויות 2. רדיו. מה? היום אתה רץ. מה? כמו שהרוח הייתה רצה בשיעור של יפה סמובר. איזה שיעור? השיער היה מתגדר ברוח. כן, אוקיי. שהייתה הולכת בסמטאות של יפו ורבה עם חתולות בפחים של המסעדות. הייתה מטיילת בין איציק הגדול, לשאול העבה, לסולימן הקטן ועד סולימן הקטנטן. יאללה, מגניב אורי, אז שיהיה לכם בהצלחה ביום צילומים. רגע. רגע. מה? לא ניתן ליום הזה להתחלק לנו בגרון עם איזה כוסית יפה. חצ'ורה! מה? פזר פה איזה בקבוק ערק, כדי שישכב לנו בראש המצב רוח, אה? רגע, אורי, לא... רגע, תן את הערק, בוא, קח, לא, אני לא יכול אבל... תוריד. לא, אני לא יכול אבל לשתות, נשמה, זה מטשטש אותי ואני עוד נוהג אחר כך. אתה מעליב אותי? לא, אתה מעליב אותי? לא, אני פשוט לא רוצה ערק, אורי. אבל זה מעליב. אבל אני לא רוצה ערק, אני אמרתי לך, אני נוהג אחר כך, יש לי גם חדר כושר. אז תשב, נו. תשמע סיפור, טוב. תשתה כוסית, טוב. ואז תחליט. מה להחליט? לא שמעת את הסיפור. מה? סגורה. נו, אז ספר את הסיפור, יאללה. אני לא מספר. הכל פה סיפור, תספר את הסיפור. אני לא מספר. נו. בתמונות יפויות אני רק מוליך את הסיפורים. אוקיי. כמו שהכלב מוליך את העיוור, שהולך בנמל יפו ומחפש את הדגים שתפסו אומץ וקפצו מהסירה. מה? שמע סיפור. נו. סגורה! בואי. תעשי כיסא וספרי פה ללבן את הסיפור של יעקב קדאיף. שיום אחד היה מכת פריצות בחנות שעונים שלו ביפו, וכל המחוגים קיבלו רגליים וברחו לו מהחנות כמו שהפיפי בורח לינשוף הזקן מהעמוד חשמל. יום אחד הוא מצא את עצמו ואת השעונים שלו אצל מעלול בסלון. שמה בסלון השטיחים בקירות והרצפה בתקרה. ספרי לו. מה יש לספר? כבר סיפרת לו הכל, לא השארת לי כלום. בסדר. אז ספרי לו על העורב שהשתלט על כל האטליזם ביפו והיה מביא סטייקים יפים לכל העורבים בגינה. וואלה, קראו לו העורב. וואלק. למה היה שחור עם כנפיים ומקור והיה אף ועושה קרא. וואלק. לכל העורבים, כולם. והיה רץ זה העורב אחרי החתולה שקראו לה ככה למה היו לה 4 רגליים, זנב ומיהו. וואלק. יום אחד מצאו אותם שניהם על המיטה בבלקונה עשנים ועושים את עצמם עשנים. וואלק. וואלה, הביא צייד מיוחד מהגן חיות של יפו שהתזתז אותם בכדורים, אבל הצייד של הגן קראו אותו פוזל למה היה פוזל. וואלק. בשתי עיניים. ושתי העיניים פזלו קדימה, ככה, שלא ראו את הפזילה. וואלק. ככה היה עושב בבלקונה ופוזל. עושב ופוזל. וואלק. כן. על הכיפק סגורה. מה אתה אומר רדיו? לא סיפור על הכיפק? כן, על הכיפק, באמת על הכיפק. יופי. בסדר. תרים את החשבון. מה לעשות? תרים את החשבון. לא, אני לא משלם, אורי, אני... מה? הברבונס ישלמו על עצמם? לא. לא, אורי, אבל אני לא... ואתה את הערק שתית יפה. לא, אבל עוד פעם אתה מבטיח לי סיפור, ויוצא שאתה תופר... וואלה. אתה יכול בלי המסטיק באוזן. אתה יוצא פה עוד פעם שאתה תופר אותי פה עם ערק וברבוני, אז די, אני לא יכול לעמוד בזה כל יום. רדיו. אורי, מה? כשאני אתפור אותך, כן. אתה תדע. טוב, בסדר. יאללה, חצ'ורה. תקרא לזגורה. בא לי איזה משהו מתוק. בוא נלך לספר סיפור בגלידה. יאללה, תלכו. רדיו. טוב, בסדר. רדיו. וואלה. בוא רגע. מה? וואלה.